הצלמניה עסק משפחתי, שהוקם בתל אביב בשנת 1936 על ידי סבא שלי רודי וייסנשטיין, שהיה הצלם הרשמי של טקס הכרזת המדינה. יחד עם סבתא שלי מרים, שהייתה השותפה שלו לדרך, הוא יצר אוסף צילום עצום, החל מהרגעים הכי משמעותיים בהיסטוריה של מדינת ישראל, ועד רגעים הכי קטנים ויומיומיים כמו צילומי רחובות, אופנה ואדריכלות, צילומי פרסומות ועשרות אלפי פורטרטים של האנשים שהיו כאן. עם השנים הצלמניה זכתה להכרה בינלאומית והפכה למוסד תרבותי, בזכות האוסף שסבא וסבתא שלי השאירו אחריהם לדורות הבאים, המכיל למעלה ממיליון צילומים. מה? הנה, ככה את שומעת אותי. ויבואו לקוחות ויגידו, שלום גברת. שלום. את זוכרת אותי? לא. אני הצטלמתי אצלך לפני 25 שנה. מה שלומך? תודה. את 120. גדלת מאז. חשוב לי מאוד להמשיך את הצלמניה, כי קודם כל הבטחתי את זה לסבתא שלי, ומבחינתי זה בערך הדבר שאיתו נפרדנו. מבחינתי הצלמניה זה ארכיון פרטי שתיעד את ההיסטוריה של המדינה עוד משנות ה-30 ומלפני שהייתה פה מדינה. בעיניי זו משימה שהיא לא רק קשורה בי ובמשפחה שלנו, זה משהו שיש לו חשיבות לאומית. אני מתרגש לספר לכם שסוף סוף, אחרי 10 שנים, הצלמניה חוזרת הביתה. סבתא עוד הייתה בחיים כשהיא ואני עזבנו את אלן ב-30 אחרי 70 שנות פעילות. היא וסבא שהקדישו את כל החיים שלהם לצלמניה לא יזכו לראות את הרגע ההיסטורי הזה קורה, אבל אתם כן. אז כאן הכל התחיל ולכאן אנחנו רוצים לחזור. צלמניה, והפעם בית לצילום מקומי. נקים פה סטודיו לצילום ונצלם אתכם. יהיה לנו פה ערבי תערוכות וגלריה. נקדם אומנים צעירים, נעשה פה הרצאות וסיורים. יהיה כיף ומעניין איתכם ובעזרתכם. אז בואו להיות חלוצים, סטייל שנות ה-2000, ותעזרו לנו לבנות צלמניה חדשה בארץ ישראל. תודה רבה מכל הלב.